שלום. שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשני ביולי 2016 וגם ג'ורג'ה איתי. שבת שלום לכולם, ירח בתאומים במולדות לשבתה היום, במרובה לנפטון בבוקר, זמן לא נוח, זמן קשה, זמן מתוח, זמן שאנחנו יכולים להרגיש כאילו נטשו אותנו, כאילו לא אוהבים אותנו מספיק, יכולים להיות קצת מדוכאים, יכולים להרגיש שאנחנו לא מקבלים מספיק תמיכה. נשים את כל הדברים האלה בפרופורציות, לדעת שזה השפעה כוכבית וזה עובר, אנחנו מאוד רגישים הבוקר. אז לא לתת לעצמכם להיעלב יותר מדי. הירח מרובה לצירים בצהריים וגם זה ככה ממשיך את ההשפעה של הבוקר. ורק ככה אחר הצהריים מתחילים להשתנות דברים, יש לנו 150 לפלוטו מרובה ליופיטר בשעה 5 אחרי הצהריים. זה אומר לשמור על ראש פתוח, לא להיות תקוע על רעיונות, לא להיות אובססיביים, לתת לעצמנו להשאיר חלק מהרעיונות שלנו מאחור, ולא לרצות להתענג יותר מדי ולהתפנק יותר מדי, אלא להישאר בצניעות ובענווה. ובלילה יש צמידות לווסטה שממש מחזיר אותנו, מקהל אותנו חזרה אל הדברים ש קדושים לנו, שנעימים לנו, שנכונים לנו באמת בחיים, ושבהם אנחנו באמת צריכים להתמקד, וזה נהדר. השמש עדיין 150 מעלות לשבתאי, זמן שאנחנו צריכים להתנהג ביושר יתר, בכנות גבוהה מתמיד, לשים לב לאותיות הקטנות, לשים לב לחוקים ותקנות, במיוחד במערכות יחסים, אבל בכל נושא בחיינו. אז שתהיה לנו שבת טובה, שיתחיל לנו שבוע טוב בשמי ובשם ג'ורג'יה, תודה שהקשבתם, להתראות.